מי מדברת? לא יודעת, הלו להתראות יקפו אליי עוד מעט בשיחה ממתינה מה? בשיחה ממתינה תקראי אליי מה עשית בברכה? שחקתי גם? עם מי היית? מלכי וטל ואיך חזרתם? באופניים רק אני ומלכי מה אנחנו? ממתקים איפה? ופלון, במבה לפי מה את רואה? שעטיפות גם תפוזים אתם אוכלים ופיתות תספרי לי שאני רואה אותך עכשיו בצילום. הנה פיתות. לא אני מתמודדת, אבל יש גם מפות. מה יש פה? מפות. אבא, מה יקרה אם אני אסובב את זה? אם אני אזרוק לכאן אבן לא יקרה כלום לסמכות נכון, למה? כי אמרתי שזה... שאבנים לא יפגיעו נכון, יש שם רשת מה? יש שם רשת כן, אבל... אבא, אבל מה זה? אז יכולים לזרוק עליך מהצד מאיפה? לכאן, זה... סוגרים, תראו, יש שם כזה פלסטיק לזרוק את זה לסגור לסגור אמרת איך סגרים? איפה הפלסטיק? 5-9-1-9-4 איפה הפלסטיק? אני בחוץ, תראה לסגור מגן 24 משני סוף יעבור מה, אתה סגר כל פעם שאתה מסע שם? כן עוד הבנתי, הכלכלה בדרכה אליך, הייתי בנתם? ומה עם זה? מנפוס וארבע משני סוף יעבור ומאחור גם יכולים לפגע בך נו, אז מה עושים? אז לא אין מה לעשות עמית משני סוף יעבור נו, תסגור משני סוף יכאן עמית כאן סוף יעבור דרכך למגן 24 אם הברזלן שלהם חזר כבר מתמירון עבור למה? פתחות אבא זה קשה, זה כבר חלוט. מה? זה התחיל לנסוע לבד. רוצה לראות את האווירון מהנייר שטס פה? לא. למה?